לפני חודש הבהרתי בצורה שאיננה משתמעת לשתי פנים שצריך לקבוע מטרת מלחמה נוספת, וזה להחזיר את תושבי הצפון לבתיהם. פעולה שמתבצעת עכשיו היא למעשה חלק מהיישום של העניין הזה. ככה נראית העברה של מרכז כובד, חיסול נסראללה, חיסול הטילים, הרקטות, פגיעה בבחירים, והדבר הזה נשען על הצלחות מודיעיניות ומבצעיות מרשימות מאוד, וכל הכבוד לצה"ל על כל גופיו וזרועותיו. השלב הבא במלחמה נגד חיזבאללה יתחיל בקרוב, וזה יהווה גורם משמעותי בשינוי המצב הביטחוני, ויאפשר לנו להשלים את החלק החשוב של החזרת התושבים לבתיהם. את זה אנחנו נעשה, וכמו שאמרתי כאן לפני חודש, אנחנו נעביר את מרכז הכובד, ואחר אני אומר עכשיו, אנחנו נשנה את המצב ונחזיר את התושבים הביתה, בכל מעמד שהעניין הזה יידרש. והתפקוד של העורף במערכה הזאת, ואתם מייצגים אותו, ואני מודה לכם מאוד על האופן שבו אתם נוהגים, ועל האופן שבו אתם מנהיגים. מודה ליושב ראש הפורום, דוידוביץ', ולכל מי שנמצא פה. עכשיו, אני הגעתי לכאן מהגבול ממש, ממעבר עם הכוחות, עם המפקדים, על תוכניות ועל אפשרויות לפעולה מסוגים שונים. וראיתי את הכוחות. הם ערוכים, הם חזקים, הם נמצאים בשיתוף פעולה אדוק. יש לנו את הלוחמים הכי טובים והכי מנוסים שהיו לנו אי פעם, כי מה שעבר עליהם בשנה האחרונה לא עבר על אף חייל במדינת ישראל, לפחות ממלחמת השחרור. אין עוד דברים כאלה, הם נלחמים ברצף. ואני חושב שהקשר הזה, חזית עורף, הוא קשר חיוני, והוא תמיד היה מאפיין מאוד מרכזי של מדינת ישראל, שנשענה על ההתיישבות כמרכיב מפתח בביטחון, ולהפך. הביטחון צריך להיות מרכיב מפתח בשביל ההתיישבות. אז אנחנו על הקשר הזה, אנחנו נמשיך ונעבוד ונשלים את המשימה שלנו, אבל אני מניח שכל מי שמסתכל עכשיו על השבועיים האחרונים ונזכר אולי בדברים שאמרתי לפני קצת פחות משנה, אם חיזבאללה יעבור את הקו האדום, אנחנו נדע מה לעשות. אז הוא עבר את הקו האדום. ואנחנו פועלים. ועכשיו אנחנו ננצל את ההצלחה שלנו ונביא למצב שונה, למנת שיוכלו לחיות פה כמו שצריך לאורך עשרות שנים. אז אני באמת מודה לכל מי שלוקח חלק ושותף לעניין.